פרשת השבוע, ויאמר אדוני אל משה בוא אל פרעה, כי אני הכבדתי את ליבו ואת לב עבדיו למען שיתי אותותי אלה בקרבו. כתוב בספרים, בוא בגימטריה 3. שלוש מכות יש לנו בפרשה הזאת. שבע היו בקודמת בוערה, ועכשיו שלוש מכות אחרונות שהן הרבה חושך ומכת בכורות. אם נתבונן, נראה שגם ההרבה עשה חושך. ההרבה גם יצר חושך. שם כתוב וכיסה את עין הארץ ולא יוכל לראות את הארץ. שהנחילים של ההרבה מגיעים בכמויות שלא נתפסות, מה שהיה במצרים, זה מכסה את השמש ונהיה חושך. ולאחר מכן מכת חושך ממש. ולאחר מכן חושך אינסופי, דהיינו מכת בכורות שהם מתים ונהיה להם חושך. זה רומז כאן לאיזה משהו. הרי זה לא... זה לא סתם. זה רומז שיש כאן אנשים יושבי חושך. אנשים שלא מתבוננים. אנשים שכל מהותם היא... אנשים שכל מהותם היא אחת. רק לחיות את חייהם ולהמשיך בהרגלים שלהם ובתאוות שלהם וברצונות שלהם ולעשות עצמם כאינם רואים. הרבה אנשים, רבותיי, רואים ולא רואים. רואים מה קורה. רואים שהעולם משתגע. מי שהיום לא רואה שהעולם משתגע, הוא בעצמו משוגע. איך אפשר לשבת בשאננות, לראות את הטירוף שקורה מול העיניים שלנו? בגל השלישי הנורא הזה, 10,000 ביום, שהיינו בתחילת הקורונה, שומעים מספרים כאלה וחוץ לארץ, היינו מתעלפים. זה הגיע אלינו. והמוטציה הבריטית, והמוטציה הברזילאית, והמוטציה האפריקאית, והכל כבר פה. מה יהיה? אז יש כאלה בוחרים לסגור את העיניים, כמו בת היענה, שחושבת שהיא טומנת את הראש שלה בחול, אז הציידים לא רואים אותה, אבל היא טועה, היא לא רואה אותם, אבל הם רואים אותה. מי שמסתיר את פניו מהבורא, זה לא בגלל שהסתרת פניך, את הפנים שלך, אז השם לא רואה אותך. יש אפשר להסתתר ולהתחבא מהבורא? הלא דוד המלך אומר בתהילים, מה נהלך מרוחך ואנה מפניך אברח, אם יסק שמיים שמעת והציע שאול הנקה. אז מה אנחנו מתחבאים? אני מדבר לכולם, לא לחילונים אני מדבר, מדבר אליי, לעצמי ולחרדים ולכולם. כולנו באותה קלחת. כל אחד במקומו צריך לעשות חשבון נפש, לעשות בדק בית. לא מה זאת עשה אלוקים לנו, מה עשינו לעצמנו, אבל אשמים אנחנו. כל אחד צריך לבדוק בציציות של עצמו ולא של השני. איכן אני יכול לתקן? איכן אני יכולה לתקן? אז זה בתפילין, וזה בשבת, וזה אלה בשלום הבית שלהם, ואלה בשלום בין אדם לחברו, והוא אני יודע בתארת משפחה, והשני, השישה בצניעות. כל אחד במקומו הוא, ואחד בפה שלו שהוא מנבל את הפה, שזה מביא צרות. והשלישי עם האינטרנט, עם כל המראות נגעים שהוא רואה שם. וכל אחד במקומו הוא, ולב יודע מרת נפשו. אז מה, לשבת ולחכות, כמו איזה, אני לא יודע, מה כמו ברווזי מטווח? טוב, אצלי זה עוד לא הגיע. מה, לחכות שאחרי שזה יגיע? וכבר חז"ל לימדו אותנו, לעולם יתפאר אדם קודם שיחלה שלא יחלה, שאם יחלה אומרים לו עבה רבון ויפטר, שנאמר כי יפול הנופל ממנו, כך אמרה מסכת שבת, ממנו להביא ראיה. מי יכול להביא ראיה לקדוש ברוך הוא? תתפלל עכשיו, אתה מרגיש טוב, את מרגישה טוב, ברוך השם, תתפללו עכשיו על עצמכם ועל כלל ישראל. לשנות דרך, לשנות תפיסה וחשיבה, להפסיק להיות עיוורים.
להפסיק לסגור את העיניים. זה מצב נורמלי? אם הייתי מספר לכם לפני שנה, שנה וחצי, שזה מה שהולך להיות מישהו מאמין לי? הרי היינו צוחקים, איזה שטויות, מה אתה מדבר? רבותיי, זו מלחמה לכל דבר. רק מלחמה שרק הוא נלחם בך ואתה לא יכול לעשות כלום. מה אתה עושה, תראה בקורונה? חסרי עונים אנחנו עומדים, כמו ברזה מטווח. אבל יש כן להשיב מלחמה, אפשר. מה? להרים עיניים למעלה ולהגיד, אבינו מלכנו, חטאנו לפניך, רחם עלינו. זה לא מספיק רק להגיד, אלא צריך לשנות דרך, צריך לשנות תפיסה, צריך לשנות חשיבה. שמענו על נשים בהיריון שנמצאות במצב קשה, שמענו על יולדות ועל התינוקות שלהם במצב קשה, שומעים על צעירים במצב קשה. הגל הזה הרבה יותר חמור מכל הגלים שהיו לפניו. כל משבריך וגליך עליי עברו, איזה גלים, סוערים. איך אפשר להמשיך לשבת בחיבוק ידיים? איך אפשר להיות כזה אכזר? הרמב״ם אומר שמי שרואה שיש בר מינן זה צרה בעולם ולא צועקים וזועקים, הוא אומר זה מידת אכזריות. זה אכזריות. למה יש לך מה לעשות? מה זה אין לי מה לעשות? יש מה לעשות. מה לעשות? מה, אני רופא? כן, כולנו רופאים. עם התפילה שלנו אפשר לרפא, עם המעשים שלנו אפשר לרפא. עם השבת שלנו אפשר לרפא, עם התארת משפחה אפשר לרפא, עם השמירה על הטיבור בבית הכנסת. אנחנו זרוקים מבית הכנסת לצערנו. אבל לפחות לקבל לעצמנו שכשיפתח להיכנס עם הכנעה, ואני ברוב חסדך בו ביתך השתחווה לך לקוד שלך בעירתך, לא לדבר שטויות בבית הכנסת, לא באמצע התפילה וחזרת השד והקדיש והקדושה. מי ביקש זאת מאתכם, רמוס חצריי? מה יהיה? מה יהיה? מה יהיה? תגידו לי, מה יהיה? שער ככה? רואים רק מספרים עולים? 7,000, 8,000, 10,000, מה יהיה מחר, מחרתיים, בר מינן, לאן נגיע? נמשיך לחלום חלומות? נמשיך לתרץ לעצמנו תירוצים? ויש לך אנשים שמזלזלים בכללים ועושים חתונות, השם ירחם, מה זה השטויות הללו? צריך שמירה וזהירות, ומאידך גם כן להתפלל. לא רק לסמוך על זה, אני עם מסכה, ואלוהי מסכה לא תעשה לך. זה אלוהי מסכה. צריך מסכה. צריך מרחק, אבל לסמוך על זה? כמה אנשים שהיו עם מסכה ושמרו מרחק ונדבקו? כמה שלא האמינו בכלל שיש דבר כזה? וצחקו ואמרו זה שטויות, זה, והיום בעצמם השם יצילנו באיזה מצבים נמצאים. זה מה שיציל אותנו, המסכה? זה 100%? אחים יקרים, אני מדבר אליכם בלב פצוע, בלב כואב. אני אומר לכם, אני נשרף. אני שומע על עוד משפחה ועוד משפחה ועוד משפחה, פחד אימים. זה חולה וזה מצב מורדם מול שם. מה יהיה? מה יהיה? מה יהיה? חושך, ענן וערפל, גם הרבה. גם חושך, גם מכת בכורות, כל סוגי החושך באו על המצרים לרמז להם, אתם יושבי חושך. לרמז לנו. תסתכל מה קרה לאלה. מכת בכורות. אתם יודעים, בפרשה קודמת, בוירא, שם הייתה מכת דבר, מכת ברד, סליחה. מכת ברד, משה רבנו, פלא פלאות, זה לא להאמין. משה רבנו אומר לפרעה, שמע, הולך להגיע ברד כבד. וכל מי שיהיה בחוץ יהרג. איפה יש דברים כאלה? והוא מודיע לו, תגיד לכולם שיכניסו את המקנה הביתה, שיכניסו את הבהמות הביתה. ואתה שלך עז את מקנך, תאסוף אותה. כי ידע לך מה שיהיה בחוץ ימות. אני רוצה לשאול אתכם שאלה. מה נראה לכם? משה רבנו מודיע לו. ופרעה יודע שמה שמשה רבנו אומר עד עכשיו בלדום. קרה. דם היה. צפרדיה היה. קינים היה. הרוב היה. דבר הנה. בשלוש זה חזקה כבר, לא? נו, אז מה?
אז מה היה צריך להיות? ודאי שכולם יבריחו את הכל לבתים. אתם יודעים מה כתוב בפסוק? הירא דבר השם מניס. אומרים חז"ל, מה זה הירא? היה צריך לכתוב הירים את דבר השם. רבותיי, המצרים אטומים, כמו בלוק. הירא, אומרים חז"ל, זה היה רק אחד. אתם יודעים איזה הירא? איוב. איוב היחידי שהיה ירא והוא הניס. אבל השאר השאירו בחוץ ומתו להם הצאן והבקר. אתם מבינים עד כמה אפשר להיות אטום? אתם מבינים עד כמה אפשר להכחיש את השם יתברך בר מינן, להכחיש את התורה? הוא יכול לראות מולו ניסים ומופתים וצרות ואיסורים ובעיות, וכל הסימנים שמובילים רק למקום אחד, אל מלכו של עולם, והוא עדיין יעמוד ויתכחש וירקע ברגליו ויבלבל את המוח וישקר גם את האחרים. וזה מה שקורה היום בכלי התקשורת. זה מה שקורה היום בכל פינה, מנסים להכחיש את התורה ולהכחיש את הנבואות ולהכחיש את ההיסטוריה ולהכחיש הכל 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 הכל. אפילו יש מכחישי שואה, משהו שלפני 70 שנה. תראו איזה עולם מטורף. אני לא מבין, אני שואל אתכם, אני מדבר בצורה הכי פשוטה והכי הגיונית, תגידו לי אתם, זה נראה לכם הגיוני להכחיש שואה, משהו שהוא מתועד, היסטורית, מה שאתה רוצה? אני אומר לכם שעוד מעט יגיעו גם מכחישי קורונה. יש היום מכחישי קורונה. עד לרגע זה אומרים שזה קונספירציה, זה קשקוש, אין קורונה. יחד לבתי חולים. לא, אין בבתי חולים כלום. לא, לא מתו, לא, לא זה. מה לא, לא? מה לא? מה לא? אפשר להכחיש את המוחש? איי, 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 רבותיי, מגיע המכת בכורות. אתם רוצים לדעת, להבין עד כמה פרעו אטום... עד כמה המוח שלו סתום, עד כמה כבד לב פרעו. איי, איי, איי. רבותיי, במכת בכורות כתוב, ויהי בחצי הלילה, והשם היכה כל בכור בארץ מצרים, מבכור האדם עד בכור הבהמה, מבכור השבי אשר בבית תבור, וכו'. ויקום פרעו לילה, ויקרא למשה ואהרון. אומרים חז"ל, מה זה ויקום פרעה לילה? רבותיי, פרעה בעצמו היה בכור, ויש לו בן בכור, והוא יודע שמשה רבנו כבר לא כמו במכה של ברד. זה פה כבר המכה העשירית. 9 פעמים מה שהוא אמר קרה במדויק עד לפרט האחרון. וכל זה לא עוזר, רבותיי, לא עוזר. מי שאותם את הלב שלו נשאר סתום, זה לא להאמין. כל זה לא עוזר. פרעה יושן בלילה, הוא יודע שהוא בכור, הוא יכול למות, הוא יודע שהבן שלו יכול למות, והוא פשוט קם מהמיטה עם פיג'מה, הוא ישן, הוא נרדם. איך אתה יושן? ריבונו של עולם, אתה יודע שהלילה הזה... אתה בכור, לוקחים אותך או את הבן שלך, איך אתה נרדם? אין לך דפיקות בלב? כלום. אטום, סתום וחתום. טוב, לדבר על פרעה זה מאוד יפה, אבל אני שואל את עצמי, האם אנחנו לא כאלה? האם אנחנו לא ראינו מספיק ניסים, מספיק מופתים? האם אנחנו לא ראינו בכל ההיסטוריה שלנו איך הקדוש ברוך הוא מנהיג אותנו ומדריך אותנו, רואה כצון, נוהג כצון יוסף, כמה השם שומר עלינו? איזה ניסים, כל שנייה שאנחנו חיים זה נס. ואנחנו נשארים אטומים, ועדיין יש כאלה שלא יודעים מה זה קריאת שמע. ועדיין יש כאלה שלא אכפת להם מה זה תפילין ומה זה שבת. עדיין יש כאלה שלא רק שלא יודעים אלא נלחמים שלא יהיה. שלא תעיז להחזיר את הבן שלי בתשובה. ארגון נפגעי התשובה. וואה. ממש פגיעה חמורה. ארגון נפגעי התשובה. עוד לא ראיתי ארגון נפגעי הסמים, ארגון נפגעי האינטרנט, ארגון נפגעי הטלוויזיה, ארגון נפגעי האלכוהול. אתם יודעים כמה פגיעות יש, ואף אחד לא פתח ארגון. אבל ארגון שפתח לאנשים צוהר בחיים לראות את האמת, והדריך אותם לדרך לנתיב ישר, תראה את כל שחזרו בתשובה, איך הם נשתנו החיים שלהם ואיזה הדינים, ואיך הם עזבו פשע, עזבו צרות, עזבו בעיות, עזבו סמים, עזבו אלכוהול, מה שאף אחד לא יכול לתת להם את הכוח הזה, התורה נתנה להם. ולזה יש ארגון נפגעי התשובה.
איזה מצחיק העולם הזה. כמה אנשים יכולים להיות הזויים. אלכוהול ששובר את העולם, שמביא אנשים להיות חולים, שהכבד שלהם מתרסק, שהורס בתים, שבעל מגיע הבית את השתיין, הוא שובר את הבית. הוא מכה את אשתו ואת ילדיו. אין ארגון נגד זה. לפחות שאני לא יודע. הסמים שהביאו אנשים להיות נרקומנים ולגנוב להורים שלהם ולאישה שלהם ולילדים שלהם את הכסף. נרקומנים שהיו תופסים סגנים וסגנות ולוקחים להם את השיניים זהב, מוציאים להם אותם. הוא לא שולט על עצמו. אין ארגון נפגעי הסמים. האינטרנט הזה. האייפונים האלה, ההתמכרות הזאת. זה מחריב בתים, זה גורם לגירושין ולצרות. הבעל לא מתייחס לאשתו, הראש לא בפנים, האישה מתייחס לבעלה. הבעל רואה שם כל מיני דברים ונמאס לו מאשתו. הבעל יוצר קשרים בוואטסאפ וכל מיני, עם כל מיני נשים. שם ירחם עלינו ואין ארגון נגד זה. אז מה? רק על התשובה, זה הבעיה. ארגון נפגעי התשובה. החרדים מחריבים את העולם. לא להאמין. וזה בדיוק מה שכתוב בחז"ל, שבזמן המשיח, יבוא המשיח, הגמרא אומרת, שזמן שבן דוד בא בו דלטוריה בתלמידי חכמים, ידברו על תלמידי ישיבות, תלמידי חכמים. אחד על אחד. זמן שבן דוד, שמשיח מגיע, אז חוכמת סופרים תשרח. החוכמה של התורה תהיה סרוכה בעיני אנשים, נפגעי התשובה. כל הרעל שבחוץ בסדר. רבי יהושע בן לוי היה הולך עם אליהו הנביא ומראה לו, עוברים ליד חנות של בשר מקולקל, בשר מסריח, בשר נורא והיום, שכלב לא יאכל אותו. ועומדים בחוץ קונים תור שמסתרך למרחקים עצומים. התפלא רבי יהושע בן לוי, מה יש לאנשים לחפש שם? טוב, חנות קצת, עוד הולכים קצת, חנות ליד, חנות עם בשר טרי, יפה, נקי, משובח, ואין שם קליינטים. אין שם קליינטים. יהושע בן לוי תופס את האוזמה, זה משוגעים פה. הולך כאן. אומר לאליהו הנביא, מה זה? אומר לו, זה מה שיהיה בזמן המשיח. מקום של עוון ועבירה, שחי ומאוס, מקום של תינופת. מלא אנשים יצבעו שם. אבל איפה שיש תורה, זה הרבה פחות. תורה זה בשר טרי, טלה, משובח. נפלא. יש בחוץ. חורבן. רבותיי, החוכמה הגדולה של האדם זה לפתוח עיניים ולא לעצום אותם בפני הסכנה. פתח אותם עד רבה, פתח אותם עוד יותר כדי להבין מה עומד מולך, כדי להילחם, כדי לדעת איך להינצל. כל אחד מאיתנו צריך לדעת. תקופה הזאת היא תקופה מאתגרת מאוד. היא אמורה לתת לכל אחד ואחד מאיתנו לחשוב יותר, להתבונן יותר, לפקוח עיניים יותר, לדעת שסתם לא קורים דברים כי מקרה, זה רק המלך אומר, קרחה בדרך הוא מקרה, אין מקרה בעולם כלל ועיקר. יש פה בעל הבית, יש כאן מנהיג לבירה, יש כאן מישהו שהביא את הבעיה הזאת עלינו, ויש כאן מישהו שיכול לקחת אותה מאיתנו. הוא מחכה רק לנו לראות מתי אנחנו נשנה דרך. אבל רבותיי, חז"ל לימדו אותנו שרשעים אפילו על פתחה של גיהנם אינם חוזרים בתשובה. הוא יראה את הגיהנום והוא לא יחזור בתשובה. הוא תקוע בהבנה שלו ובידיעה שלו ומה שהוא יתרגל, וככה הוא, זהו. זהו זה. לא משנה מה הוא יראה ולא יראה. לא משנה מה יגידו לו ואיזה הוכחות. אומר שלמה המלך, אם תכתוש את האוויל במכתש,
לא תסור ריבלתו ממנו. אתם יודעים מה זה? כך אתה הבין, יש מכתש, תקטוש אותו, הוא יישאר אותו דבר. הוא יישאר אותו דבר. כי הוא תקוע בשטות שלו, הוא מאמין בשטות שלו. פרו האמין בתזה, הם קוראים לזה תזה. מה זה תזה? קשקוש, בלבוש, ימציא איזה שטות והוא הולך עם זה. והנורא מכל, זה לא רק שהוא הולך עם זה, הוא סוחב אחריו, אנשים הולכים אחריו כעברים באפלה. איזה טיפש אחד. ימציא שהעולם נברא מפיצוץ. אז טוב, הוא טיפש, אנשים הולכים אחריו כמו עברים. אנשים לא חושבים, מה אתה מאמין לשטויות כאלה? יש היגיון אחד למיליארדי מיליארדים שיכול לקרות דבר כזה, עולם כזה מופלא לבד. פרו אומר לי, יאורי ואני עשיתיני, הוא מאמין בזה שהוא עשה את היאור והוא עשה את עצמו. אתם מבינים על איזה סוג של טירוף מדובר כאן? אתם חושבים שהיום אין כאלה שאומרים כמו פרו לי, יאורי ואני עשיתיני, מרגישים כמו אלוהים בר מינן? הם הפטרונים של העולם, הם מנהלים את העולם, הם העשירים, הם המבינים, הם היודעים, הם בלבטים. הלו, אתה אפס מאופס. ויראו אותו כל אפסי הארץ, אפסים. אפסים. מהו האדם? מהו האדם? תגידו לי אתם, מהו האדם? הרי אם ניקח את האדם, ננסה לציין, אחים יקרים, לקחת את המפה של העולם, את הגלובוס, וננסה במפה לראות מדינות. אז אתה רואה מדינות בעולם, איך הן נראות? רק כשאתה מגיע למדינת ישראל, אתה רואה איזה נקודה קטנה יחסית לעולם. אני שואל, ואם ננסה לציין במפה של העולם שלנו, של הכדור הארץ, ננסה לציין שמה עיר במדינת ישראל, ולו הגדולה של מדינת ישראל, תעלם. אם ננסה לציין רחוב במדינת ישראל, ולו הגדול שבהם, ואם ננסה לציין בית במדינת ישראל, או בניין, ויהיה גדול ככל שיהיה, עזריאלי, בא להיראה ובא להימצא. ואם ננסה לציין בן אדם בגלובוס, זה אפילו לא מצחיק. הרי הוא בא להיראה ובא להימצא, ואפילו רושם של כלום לא יהיה. אחים יקרים, זה ביחס לגלובוס. ואם אני הולך לציין אדם מול גודלה של השמש, אוי וי, מתגודלם של כוכבים שהרבה יותר גדולים מהשמש, מול כל הגלקסיות שיש מיני מרחקים של מיליוני שנות אור, מה אז? בכלל הכל איבד פרופורציה. האדם נעלם לחלוטין, ללא זכר ושאר, כלום. בא האדם הקטן הזה, שהקדוש ברוך הוא השתבח שמו ויתעל לעד, יוצר כל העולמות כולם, שברא ויצר את העולם הזה ואת כל הגלקסיות, וגבוה מעל גבוה ועד לעולמות רוחניים, שנבוכדנצר הרשע אומר, וקולה, קולה זה הכל, קמה, פקלה. הכל לפני הקדוש ברוך הוא, כל הגצירה, כל הגלקסיות, כל הכל, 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 לפני הקדוש ברוך הוא, כלה, לה זה אבק, גרגיר אבק, ראיתם באוויר? ובא הטיפש הזה ועומד ואומר, אתה יודע מי אני? מי אתה באמת? מי אתה? מי אתה? שבוע הייתה פטירתו של הגדול, ענק בישראל, רבי ישראל, אבו חציר, רבי ישראל בן עישה, בבסל יסותי הגדול כל ישראל, שנפטר בדלת בשבט תפשינה ממדלת לפני 37 שנה. אתה יכול לראות את האנשים האלה ולהבין מה זה ענקי רוח.
אתה יכול לראות את העוצמה, את היראת שמיים, את הדבקות בבורא, את אהבת ישראל, את השמירה שלהם בקנאות רבה על כל מצווה ועל כל לב. והם הרגישו את עצמם כאלה קטנים. וזה חז"ל לימדו אותנו. דווקא מי שמרגיש גדול הוא קטן. מי שמרגיש קטן הוא גדול. חז"ל לימדו אותנו, איסתי רבי להגיד נקיש קישקריה. אם יש לך קופה צדקה, קופה, שהיא מלאה כסף עד למעלה, תנער אותה, אין רעש. אבל שיש שם שתיים, שלוש גרושים או גרוש אחד, איזה רעש זה עושה. אדם ריק עושה הרבה רעש. ככל הסירים, סירים זה כוסים, שאתה שורף אותם, הם עושים פאק, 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 מתפוצצים. עושים הרבה רעש. קוצים, רשעים זה כמו קוצים. הרבה רעש. אבל לא ברעש השם. רבותיי, פרעה עשה הרבה רעש. הוא אלוהים, והוא עשה את עצמו, והוא עשה את היום, והוא לא הולך לשירותים. אולי צריך לשיר ללכת לשירותים, הוא בעצמו היה שירותים. הוא בעצמו שירותים אחד גדול. כל כולו טומאה מכף רגל ועד ראש. יודעים כמה אנשים כאלה שהם כמו פרעה? לא אחד ולא שניים. שבטוחים שהעולם עומד עליהם. רק שלא יתכופפו שהעולם לא ייפול. טיפשים מטופשים. אנחנו צריכים, רבותיי, לפקוח עיניים. אסור לנו, רבותיי, להיות שאננים בעת הזאת. כל אחד מאיתנו חייב להתעורר ולעורר את האחרים. כל אחד חייב להגיד, בשלי עשה הגדול הזה, רק בגללי זה קרה. אני אתקן. אני אשנה ואשתנה. אני לא אוותר. אני אלחם. אני אתפלל יותר בכוונה. אני אקיים את המצוות יותר באהבה. אני אזהר מלשון הרע ורכילות. ודאי שאני מונה פה הרבה דברים וזה נהיה כבר לכאורה מדי כבד. אני נותן דוגמאות וכל אחד ייקח לעצמו איזה משהו. אבל להישאר שעננים, להיות כמו פרעה. אם אנחנו קוראים רבותיי את הפרשה על פרעה ואנחנו צוחקים עליו, אנחנו צוחקים על עצמנו. בואו לא נצחק על עצמנו ונעשה שינוי. ונעשה לעצמנו דרך אמיתית בעבודה. התקרב לקדוש ברוך הוא. נאמר לו אבינו עד, חטאנו לפניך. אבינו מלכנו, לנו מלך אל עד, רק אתה יכול לעזור לנו. שאנחנו נאמין באמונה שלמה רבותיי שאין מישהו אחר. אין עוד מלבדו שיכול לעזור לנו, הישועה בו תבוא. אבל חלילה בר מינן, שפרעה ראה שהייתה רווחה והכביד את ליבו, השם נתן לו עוד כפה. מי שמכביד את ליבו מקבל עוד אחד. שם כתוב בפרשת הקללות בר מינן, ולא תלכו עמי קרי, והלכתי מהם מהמחמת קרי. מי שהולך מקרה אומר, לא, רואה איזה מכה שקורית בעולם. הוא אומר, זה מקרה, זה טבע, מה תעשה? זה אחד לכמה שנים יש מגפה, הלו. מי שמדבר ככה אומר, שבוע, אתה אמרת מקרה? אני אעשה איזה חלילה בר מינן, חס ושלום, על שונא ישראל יותר חזק. עד שאתה תיכנע. ואז ייכנע לבבה מערל. לב ערל עם עורלה אטום, סתום. כבד לב פרעה! כבד לב פרעה. כל כך קל להגיד את זה על פרעה, וכל כך משונה לחשוב את זה על עצמנו. קשה לאדם להבין שהוא בעצמו הפרעה. שיושב לו פה איזה פרעה אחד קטן, שזה היצר הרע, זה משגע לו את השכל. ולוקח לו את הדעת. ולוקח לו את הראייה ועושה אותו עיוור. היי, ריבונו של העולם, אחים יקרים, מה אני אגיד לכם? מה אני אגיד לכם? מה אני יכול להגיד לכם? אני אומר לכם רק דבר אחד, שאני אוהב אתכם. ואני חפץ בטובתכם. ואני רוצה שכל אחד ואחת מאיתנו יעצור ויגיד די, די, די. דוד המלך צועק בתהילים, אל תהיו כסוס, כפרד, אין נבין, במתג ורסן עדיו לבלום. שים רצים, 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 כמו סוסים. אל תהיו כסוס שוטף במלחמה. מה יש לסוס שוטף במלחמה? הסוס במלחמה, שהוא הולך במלחמה, שמים לו שתי רטיות על העיניים בצדדים, מי שראה את זה פעם,
שלא יסתכל לצדדים, שלא יראה שום דבר, חוץ מלדור קדימה, הוא לא רואה כלום, לא ימין ולא שמאל. היצר הרע, רבותיי, גם עושה ככה לאדם, כסוס שוטף במלחמה. סוגר לך את העיניים, סוגר לך את העיניים, ואת לא רואה שום דבר חוץ מלסדר את הציפורניים, ולסדר את השיער, ולקנות עוד סמלה, ולקנות עוד ספה, ולהדביק את הקצב של החברות, תראי מה קניתי, אני אוציא לה את העיניים. איי, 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 כמה שקר יש בדבר הזה. כמה שטות והבל. כמה שטות והבל. כמה עטימת לב ועטימת עיניים. סוס כפרד אין נבין, לא מסתכלים על האחרית. גברת יום אחד תזדקני, אדון את יום אחד מזדקן, לא שווה לו הספה ולא כלום. רצים כל יום רק אחרי הבריאות, אחרי הרופא הזה והרופא ההוא. ובסוף על הכל המוות והולכים לעולם הבא ולא נשאר לא ספה. ולא שיש ולא קרמיקה ולא... יש שיש, שיש יש בקבר, כן, זה נשאר. שיש יש! השם ירחם עלינו. רק שיש נשאר. חוץ מזה כלום. אז מה רצת כל החיים? מה רצת כל החיים שלך? ליפות את עצמך שבסוף בקבר לא נשאר שום צורה בר מינן. הכל נאכל על ידי תולעים. אז מה? לא אמרתי שלא תתייפי. תתייפי לבעלך, אבל כל ההתייפות לצאת ברחוב שיסתכלו עלייך. תתייפי לבעלך, די. לא אמרתי שלא תעשו דברים טובים בבית. תעשו, אבל לא לעשות את זה מטרת חיינו. שהמטרה תהיה משהו אמיתי שלוקחים אותו איתנו לעולם הבא. תורה, מצוות ומעשים טובים לא מלווים לו לאדם בשעת הדין לא כסף ולא זהב, לא אבנים טובות ולא מרגליות, כי תורה, מצוות ומעשים טובים בלבד שנאמר והלך לפניך צדקך כבוד אדוני אספך. רצים במאסר ההרגל, רצים. למה? כל החברה רצה, גם אנחנו, תנועת העדר. מה? לאן? לאן? רצו חבר'ה, לאן אנחנו רצים? לו חכמו ישכילו זאת, יבינו לאחריתם. חס ושלום, כי דור תהפוכות הם הבנים לא אמון בם. מה? דור תהפוכות. דור הפוך בשכל, מבולבל. עיניים סגורות, לא מסתכלים, לא מתבוננים, לא ידעו ויבינו בחשכה התהלכו. פרעה היה בחושך, בהרבה חושך, מכת בחרות, והוא לא רואה, הוא עוד הולך לישון. אנחנו רואים היום מה קורה וגם הולכים לישון. צריך להתעורר, צריך לקרוא תהילים, צריך לקרוא את השמיים, צריך לקרוא את הלב שלנו. איך אומר הנביא, קרעו לבבכם ועל בגדיכם, תקרע את הלב שלך, לא את הבגדים שלך. את הלב לקרוע. איי, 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 אחים יקרים, כל אחד ואחת מאיתנו חייב, חייבים אנחנו לעצור את המרוץ, להגיד לסוס, אויס, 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 עצור, עצור, סוס, רגע, לאן? לאן? לאן אנחנו? לאן פנינו מועדות? וסיפרתי לכם הרבה פעמים, היום כבר לא רואים את זה, שהיינו ילדים, העולם היה נראה אחר קצת. לפעמים שמישהו היה בא שואל ילד, תגיד לי, איפה זה רחוב המעפילים? כשהילד לא היה יודע, היה עושה לו שמה, והיה צוחק. אתם יודעים היום לאן הולכים, הולך כל הדור הזה? לשמה. שום כיוון. אין לאף אחד מסלול חיים. בלי תורה אין מסלול חיים. זה ככה היה, כאשר יעלה המזלג. לא כן הראשים כי מקמות אשר תדפנו רוח. ימינה, שמאל, לאחורה, קדימה. שום דבר. וזה כל כך חבל. כי קיבלנו כזה מסלול נפלא מהבורא יתברך. כל כך חבל שלא משתמשים בו. גדולה התורה שנותנת חיים לעושיה. מסילות בלבבם. יש לך מסלול, יש לך דרך מדויקת ומכוונת. אחותי, יש לך דרך, איך לחנך את הבית שלך, איך לחנך שלך שלום עם הבעלך, איך לאהוב רק את בעלך ולא למשים עיניים בחוץ ולהסתכל על ההוא וההוא. אח שלי, יש לך דרך לאהוב את אשתך ואת הילדים שלך ולא לבזול החוצה. ברחוב אין דרך כזאת. אין. שם זה רק איך לפתח את העיניים יותר ויותר, בפייסבוק, בוואטסאפ, בתוך האינטרנט,
בעבודה, באוטובוס, בתור למכולת, בתור לדואר. כל הזמן העיניים שלו ולא תטובו, העיניים טרות, מחפשות. הוא כל הזמן מחפש. לא טוב לו במה שיש לו. לא טוב לו במה שיש לו. מסכן. מסכן. אנחנו חייבים, אחים וחיות יקרים, לעצור את המרוץ המטורף הזה, ללופ הזה שנכנסנו אליו, ולשאול את עצמנו, לאן? לאן? לשאול את עצמנו, מה יהיה מחר מחרתיים? לאן יוביל אותנו המצב הקטסטרופלי הזה שנכנסנו אליו? אף אחד לא יודע איך נצא משם. רק לאלוקים פתרונים. אנחנו חייבים להתחזק. אנחנו חייבים לא לישון כמו פרעור באמצע הלילה. אנחנו חייבים להרים עיניים למעלה ולצעוק לקדוש ברוך הוא. לצעוק לו, ריבונו של עולם, אנא, תאמר די לצרותינו. אנא השם הושיענה. אנא השם מצליחנה. רק הוא יכול לעזור לנו. לא להאמין בשום דבר אחר חוץ ממנו. אין עוד מלבדו. אין עוד מלבדו. כל המצרים במצרים רואים את החורבן וההרס. הטרם תדע כי אבדה מצרים, כך אומרים לו החרטומים. הטרם תדע כי אבדה מצרים, תגיד לי, אתה לא הבנת, אומרים לו. אני שואל את עצמי, אנחנו לא אומרים לעצמנו, הטרם תדעו כי השם ירחם, מה הולך כאן? מה הולך כאן? אני לא מצליח להרים את הראש שלי ולהבין מה יהיה. אנחנו חייבים להתעשת. תרם תדע כי אבדה מצרים. אנחנו עוד לא הבנו שפשוט כל רגע ורגע נאבדים עוד ועוד אנשים מהעולם כולו. אסור לנו להמשיך עם השעננות המטורפת הזאת. אני אגיד לכם מה קרה, אם זה היה בא בבת אחת, בבבם, חס ושלום, פתאום כזה מכה, כולם היו מתעוררים. בגלל שהקורונה, אתם יודעים, באה לאט לאט, היה 5 אנשים בהתחלה ביום, 10, התרגלנו. זה מה זה מזכיר לי לצערנו הרב? זה מזכיר לי את הפיגורים בר מינן, לא תקום פעמיים צרה, שהיו באוטובוסים. בזמן ההתנתקות, בזמן הסכמי השלום וכל הקשקושים האלה. אוטובוסים היו עפים באוויר כל יום. בהתחלה כולם היו מזדעזעים, מדברים על זה ברדיו שבוע על פיגוע, שבועיים. אחרי זה דיברו על פיגוע שבוע, אחרי זה דיברו עליו יומיים, אחרי זה יום, אחרי זה שעה, ואחרי זה רבותיים מדברים על פיגוע ומיד משדרים כדורגל כאילו לא קרה כלום. וזה מה שקרה לנו, זה קרה למצרים, הם התרגלו, עוד מכה ועוד מכה ועוד מכה ועוד מכה, נכנסו ללופ הזה. זה לא טוב. זה לא תקין. זה לא בסדר. אסור להתרגל לצרה. חייבים להרים עיניים למעלה. חייבים לתקן דרכים. אני מדבר אליכם, רבותיי, בכאב ובאהבה אין קץ לכל אחד ואחת מכם. ואומר לכם, אחים יקרים, אין מישהו שיכול לעזור לנו, תאמינו לי. אין עוד מלבדו, אין לנו מלך אלא אתה. יש אחד השירים שאומר, שרים לקדוש ברוך הוא ואומרים לו, ריבונו של עולם, עזור רחמן לעם יחיד, כי בלעדך לא אין ידיד. אין לנו ידידים, אין לנו אף אחד חוץ מהקדוש ברוך הוא שהוא דואג לנו, והוא שומר עלינו כבבת עינו, כמו שכתוב בפסוק, יסובבנו, יבוננו, יצרנו, כאישון עינו. כנשר יעיר כינו, על גוזליו ירחף. יפרוס כנפיו, יקחהו, יסייעו על עברתו, אדוני בדד ינחנו, ואין עמו אל נחר.
ויודעים מה זה כנשר יאיר כינו? אומר רשי, הנשר הזה, כשהוא בא לקן שלו, הוא ענק, כשהוא פותח את המוטות כנפיים שלו, הנשר, זה מצד לצד 3 מטר, הגוזלים שלו קטנים. אם הוא יבוא בפתאום על הגוזלים, הם יבהלו. מה עושה הנשר? לפני שהוא בא לקן, הוא באוויר מנופף בכנפיים, שהילדים קלטו שאבא הגיע, אחרי שהם ראו, הוא יורד למטה. הוא לא נוחת פתאום. כך הקדוש ברוך הוא, כשנתן תורה לעם ישראל, הוא הכין אותה. לא בא עליהם פתאום, באנוכי השם אלוקיך. הקדוש ברוך הוא רחמן, הוא מלך טוב ומטיב, טוב לטובים ומטיב אף לרעים. הוא גומל חסד עם כל הבריאות. אזן את העולם כולו וטובו בחן בחסד. חסד אל כל היום. הקדוש ברוך הוא מרחם עלינו, זה מה שאנחנו מרחים על עצמנו ומרחים על אחרים, זה תהיו פתוחים במיליון אחוז, אם הוא אנוכי בצרה. אלא הקדוש ברוך הוא עכשיו יש צרה בשמיים. שעם ישראל סובל, שהעולם סובל. שיש את הדבר הזה. נו, אז מה הבעיה? שיספר, שיתפל בזה. מה זה דומה? לאבא שכואב לו שהוא מכה את הבן שלו. שהוא מעניש אותו. כואב לו בתוכו. אבל הוא יודע שזה לטובתו של הבן. אז אין לו ברירה, אז הוא מתגבר על הכאב הזה כדי להציל את הבן, כדי לכוון אותו לדרך הישר. הקדוש ברוך הוא לא רוצה שאנחנו נסבול. בכל צרתם לא צר. כל צרה שיש בעולם בר מינן שלא תבוא, לא צר. שזה אומרים חז"ל כתוב, ושבתי את שיבות עמי ישראל. מה זה ושבתי? הקדוש ברוך הוא בעצמו כביכול יוצא מהגלות, כי הוא היה בגלות איתנו. כשאנחנו יוצאים מגלות, הוא יוצא מגלות. אז לפחות אם אנחנו לא מרחים על עצמנו שאנחנו בצרה, בואו נרחם על הבורא יתברך, על השכינה בגלות. בואו אחים יקרים, בואו אחיות יקרות, בואו נעשה מעשה, בואו נהיה גיבורים. בואו לא נהיה תקועים בעצמנו באגו הזה של מה אני אוותר על זה? כן, למען השם, למען האחרים, לפחות אם לא למען עצמכם, למען עם ישראל שסובל. בואו נעשה תשובה. בואו נשנה דרכים, בואו נשנה תפיסת העולם. אנשים חושבים שנגמר העולם, אם הוא ישמור שבת, לא יהיה לו חיים. אני רוצה לגלות לכם שאחרי שתתחילו לשמור שבת, תבינו שיש חיים לאחר המוות. אתם תבינו ששבתות בלי תורה ושבת, שבת בלי שמירת שבת היא הייתה מוות. עכשיו אתם רק תתחילו לחיות. תשאלו את כל מי שכבר ניסה. בהתחלה זה יהיה קשה. כמו כל דרך של התחלה, כמו כל הרגל חדש. הרגל הוא קשה לשבור. אחרי שנתרגל לשבת האמיתית, שהיא מתנה של הקדוש ברוך הוא. מתנה טובה יש לי בבית גנזי, אומר הקדוש ברוך הוא למשה, בגנזים של הקדוש ברוך הוא, לא סתם בגנזים של איזה איש פשוט, או של איזה מלך בעולם הזה. בבית גנזיו של הבורא, ושבת שמה, לך תגיד לעם ישראל. אז זה מתנה טובה מהקדוש ברוך הוא. אז אפשר להגיד שהשבת היא חלילה לא טובה. שמירת שבת זה מעין העולם הבא. אז נכון שבהתחלה, בגלל שאנחנו רגילים אחרת, אז זה יהיה קשה. אבל אחרי שתתרגלו לשבת אמיתית, אתם תבינו שיש חיים לאחר המוות. אתם תסתכלו אחורה ותגידו, וואי, וואי, מה שהיה עד היום זה היה בחינת מוות. זה לא היה שבת. רק עכשיו אני מכון מבינים מה זה שבת. רק ככה. כשאנחנו נשמור שבת, אנחנו לא נאמין. איזה טענו, איך פספסנו את זה כל כך הרבה שנים. איזה אחדות המשפחה. איזה כיף. איזה שקט. לא טלפון, לא רדיו, לא טלוויזיה. לא עיתונים, כלום. אוכל. בצוותא, כולם על השולחן. שירי שבת, דברי תורה. שינה בשבת טענו. בלילה אוכל טעים, ריח של אוכל של שבת, ריחו של גן עדן. אין ריח כזה בכל השבוע. תעשו את אותו חמין שעשיתם בשבת ביום ראשון, שני, שלישי, רביעי, אין שום טעם. בחיים לא יהיה אותו טעם. לא יעזור. תבשיל של שבת, ריחון עודף. לכן אני אומר, יותר מי ששמרו ישראל על השבת, שמרה שבת על ישראל. רבותיי, מי שישמור את השבת, השבת ישמור אותו. כל אחד ואחת מאיתנו מצווים אנו בעת הזאת.
לעשות לעצמנו סדר בראש, מה שנקרא חישוב מסלול מחדש. חישוב מסלול מחדש, רבותיי, טעינו בדרך, נסעת ב-GPS, טעית, אומר לך חישוב מסלול מחדש, רבותיי, טעינו בדרך. בואו נחזור חזרה לדרך הנכונה, לדרך המלך. המסילה העולה בית אל. נעשה חישוב מסלול מחדש. נשנה את הדרכים שלנו, את תפיסת העולם שלנו. נשנה הרגלים רעים, נעקור אותם. נכון, בהתחלה זה קשה. בהתחלה שאדם רגיל לאייפון, זה קשה לנתק, אבל פתאום שאתה עוזב את זה, פתאום אתה רואה כמה זמן נהיה לך, כמה זמן נהיה לך. פתאום יש לך אוזן קשובה לילדים שלך. לא שאת מקשיבה, כן, כבר את בכלל לא מקשיבה לילד. מסכן, אחר כך הם גודלים עם חסכים, הם צריכים פסיכולוגים, הם צריכים שיחות, מסכנים הילדים האלה. אין להם אמא ואין להם אבא. ולבעל אין אישה ולאישה אין בעל. כל היום בתוך הדבר הזה שקרה לנו את הנשמה ואת החיים. זה הרגל מגונה. אתם חושבים שכיף לכם, זה לא שכיף לכם, אתם שעובדים. זרוק את זה, זרקי את זה, גברת, תכנסי לבעל שלך. תתקשתי לכבודו, תתייפי לכבודו, תחייכי לו. תבוא לבית, תחייך לאשתך, דבר איתה, שב איתה, תעביר איתה חוויות מהיום, דבר עם הילדים שלך. זמן איכות, קצת, משהו. כל היום במסך, בתוך הטלפון, אחרי זה בטלוויזיה, אחרי זה בתוך המסך של המחשב. מה זה? איזה חיים נהיה לנו? תגידו, נהיינו רובוטים. בלי קשר לתורה עכשיו, סתם, מבחינת בן אדם, יש גויים היום, יש להם נגד את האייפונים. פרופסורים, אומרים, זה יחריב את העולם. השם יעזור לנו, אני רוצה לברך את כולם. לבריאות ובנחת, ברכות דינים שני, אני רוצה לומר לכם שהיום השיעור היה לרפואת הילד. קוראים לו, השם של הילד, אני שנייה אחת אקרא. אהבתי את השם שלו, לירן בן שירית, שיהיה לו רפואה שלמה, וגם לרפואת האישה האחת גם כן, השם יעזור, שהיא לעליית בת שושנה, נכנסה לדוח בראש, שמיתן לה רפואה שלמה, גם לרפואת משה חיים בן טאוס, שמיתן לו רפואה שלמה, רפואת המשפט לגבי כל חולי עמו ישראל, השם יעזרנו הדבר כבוד שמו, שנזכה, ונתבשר בבשורות טובות, תשועות ונחמות, בעזרת השם, שהשם יעביר את המגפה הזאת מן העולם. ואני רוצה, רבותיי, בסיום הדברים, לומר בתוך כל הבלגן הזה שיש גם בשורה טובה. ברוך השם, זכינו להעלות אתר, את האתר שלנו החדש להעביר. האתר באינטרנט, רבותיי, אתר אחר לגמרי מה שהיה, משוכלל, השקיעו בו ים של עבודה. אתר יפה, מהמשובחים שיש היום. אתר חדש, רבותיי, יש דרשות לצפייה וקטעים קצרים של דרשות. קטעים קצרים של הרב רפאל אוחיון, של הרב שמואל זר, הרב בנימין חוטה, הרב בנימין חוטה בהלכות, הרב אייל וקסלר, יש הלכות, יש מאמרים, ועוד ועוד. יש מוצרים בחנות שלנו באתר, הליכות יוסף, שזה קריאת שמע על המיטה, מה שיצא עכשיו חדש. ברכות השחר בפנים, הכל. זמירות עם שירי שבת. סדר שבת המאויר, יוסף עונג. שיש שם הבדלה, לוח מוקצה, לוח ברכות, קונטרסים. ספרים שלנו ששכינו להוציא בסייעתא דשמיא. האחר כמוך, שעבר רפא לו, זרועות עולם. יש שם דיסק און קי. 850 שיעורים, חן זנת זוגיות. הכל אחד אתה יכול להקיש במחשב. בהזמנה, טק, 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 הכל בנגישות. 91 דיסקים לשמיעה, 15 דיסקים לצפייה. סדרת מלאכת יוסף, 6 חוברות כבר, ברוך השם, בן פורת יוסף, כן ירבה וכן יפרוץ. בורר, זורע, דש, תוכן, לש, זורע וקוצר, חורש, מאמר, גוזז ומלבן. ודיברנו באריכות על המעלה של הדבר הזה. אגדה של פסח. ניתן לקנות דרך האתר החדש ומלאת פרטי אשראי, או להתקשר למשרדי הישיבה. טלפון 03-909-1313. רבותיי, ברוך השם, יש לנו את האתר הזה שכל אחד יכול להתברך ממנו ולהתבשר ממנו ולזכות גם אחרים. רבותיי, גם בטלפון שלכם קליקים ואתם מעבירים לאנשים לראות שיעורים. תהיו
גיבורים, ותעבירו, תעבירו, תזכו עוד יהודי ועוד יהודי. אחים יקרים, אתם מצילים אותם, אתם מצילים אותם. תבינו, זו הצלת נפשות של ממש. הוא יגיע לעולם הבא, הוא ייתן לך צעקה, למה לא נתת לי? למה לא לקחת אותי לשיעור? למה לא שלחת לי איזה שידור? ואולי הייתי חוזר בתשובה, הייתי ניצל, למה? אתה יודע איזה הרגשה תרגיש? לא תעמוד על דם רעיך. ורבותיי, לסיום דבריי, אני רוצה לבקש עוד הפעם מכל הציבור, שכל אחד ידע שאנחנו זקוקים בעזרת השם יתברך, שכל אחד יהיה שותף בישיבה שלנו. שותפות של ממש. לקחת חלק בפעילות. לעשות הוראת קבע. מי פחות ומי יותר. לדעת שיש לך זכות, עץ חיים הנה מחזיקים בה, התורה זה עץ חיים. היא מצילה אותך מצרות ואיסורים. מבעיות נוראות. ואם זה בקנייה, באמה או במטר או בכמה מטרים לבניין, שבעזרת השם, בקרוב נראה, בעזרת השם כבר את ההתחלה, את הטרקטורים על השטח. שם יהיה איתכם. אני אתפלל בשבילכם, להצלחתכם ולרפואתכם, אחים יקרים. חכה לראות אתכם כבר בשיעורים בעזרת השם, מתגעגע לכולם. העולם יהיה איתנו. יזכה אותנו לימים טובים האלה. נזכה לגאולה שלמה. במהרה בימינו. אמן ואמן.